לתקן חלק זה שטות. זה לא עובד, צריך לתקן את הכל. אז אם אתה רוצה לתקן חלק מהחיים שלך, אתה צריך לתקן את הכל. אם לא, זה לא יעבוד. כי אין דבר כזה כבד בריא בתוך גוף חולה. אין. מבינים? כי הכבד קשור לכליות, לריאות, לקיבה, להכל. קשור למוח. אתה לא יכול לתקן כבד. תן לו עכשיו גדילן מצוי, תן לו עכשיו איזה צמח לניקוי הכבד. מה עם כל שאר רקמות מלאות פסולת? אז הכבד גם לא יתנקה. כאילו, לראות את הדברים בגדול, ולרפא את הכל, את כל הקומה, אתה חייב לשנות את אורח החיים שלך. בכל הדברים, הרב יובל אשורוב. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין לכם. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ ולפות על הפעמון, כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.